פנטני, גולסה בתוך הרחבה, מחכה לכדור, אבל פנטני מנסה ומצליח וכובש את השני שלו במשחק, וממצב של לימון הוא עושה מזה לימונדה. 3-1 למכבי חיפה, שער יוצא מן הכלל. מהשערים האלה נלקח שמו טרור, הוא עושה טרור בהגנות של הקבוצות היריבות, וזה שער לתפארת. תפוח בדבש. תראה, קודם כל שער גדול של פנטני. אוהד כהן לא מסתכל, הוא יודע שכבר הכדור בפנים. פנטני רואה אותו שהוא עומד מחוץ להרחבה, מרים מעליו. אבל אני חייב להגיד לך משהו, לא יכול להיות שפנטני מקבל את הכדור, קובי גנון, סטנקוביץ' שם, מי שאתה רוצה נמצא שם, מגמדו, אף אחד לא עושה לו טאקל בשביל לנסות לקחת ממנו את הכדור, אתה מבין? אני לא יכול להבין את זה. איפה גרנצרוב? מכל זווית שתסתכלו, זה שער מעולה, זה שער של חלוץ גדול, בשביל זה הביאו אותו למכבי חיפה.